איך הכרתי את אמא? אחותי בצבא עבדה בצנזורה לעיתונות, וגם שוקי עבדה שמה. הם נעשו חברות טובות מאוד. שוקי גרה בחיפה, אבל לנסוע כל יום לחיפה היא לא נסעה. אז רוב הפעמים היא הייתה באה לישון אצל ההורים שלי יחד עם נחמה. ואני הייתי מזכיר, ופעם בשבוע לפחות הייתי עולה לתל אביב לעניינים של המזכירות. הייתי נוסע, ישן לילה, ולמחרת גומר את העניינים וחוזר להגיד, זה היה פעם בשבוע או פעם בשבועיים, משהו כזה לפי העניינים. ושם הכרתי את שוקי. ואז יום אחד שנחמה כותבת לי או מטלפנת אליי, תגידי, אני יכולה לבוא עם החברה שלי, שוקי, לעין גדי לשישי שבת? אמרתי לה, בטח, מה הבעיה? הגיעה לעין גדי. בילינו ביחד בבריכת שחייה בערב. ואחר כך נוצר בינינו קשר, התחלנו להתכתב, התחלנו לדבר, נסענו פעם אחת לכנרת יחד עם נחמה והחבר שלה יוסי, ואז התפתח הקשר והחלטנו שאנחנו מאוהבים. אחרי שניסינו והחכמנו, עכשיו התור לאהבה. אז בואו, כי יש לנו עוד זמן, בואו ונמשיך מכאן, מהמקום שבו עצרנו, כי למה בעצם נוצרנו אדם וחווה. עכשיו התור לאהבה. עכשיו כשנשארנו לבדנו, עכשיו התור לאהבה. עכשיו כשנשארנו לבדנו, עכשיו התור לאהבה.